ערב טוב לכם, ואנחנו אחרי עוד פרק של עיר אחת שני העמים, הפעם היינו בחיפה. ועכשיו נמצא איתי פה באולפן, חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, שגם כיכב בפרק. ערב טוב. שלום, הני, ושלום לכל הצופים. אתה יודע, אני צריך להגיד, מסאלחר... חייל... מוזר, למה שני ערבים מדברים בעברית? כן, תגיד. זה גם קטע, אתה יודע, מסאלחר, עדו כנסת איימן עודה, כיף הלאה. אהלן לה... וסהלן, צדיק אל-עזיז, האני, שוכרן וזאזינן עליכם. ועכשיו... היות ואין לנו תרגום, אבל אנחנו צריכים לדבר כדי שיבינו. תראה, אני הייתי איתך בחיפה, אנחנו ישבנו, עשינו ראון מאוד ארוך, וגם אני הסתובבתי בחיפה. וצריך להגיד, יצאתי מחיפה בהרגשה טובה. כן? בניגוד לאכא, בניגוד ליפה, בניגוד לרמלה, אני יצאתי מחיפה בהרגשה טובה. ואתה גר בחיפה, צריך להגיד. אני רוצה לשאול אותך, כי עייפה כעיר מאוחדת, זה החזון של מדינת ישראל? מבחינה יחסית המצב והקשר בין ערבים ליהודים יחסית הוא יותר טוב לשאר הערים המעורבות אבל זה רחוק מלהיות שוויוני, רחוק מאוד. דווקא אני חושב שיש סטטוס גבו של גזענות מידתית, של אפליה מידתית, סטטוס גבו כזה, כלומר יש עליונות יהודית ו... אבל היהודים בחיפה זה מין, מין מרכז שמאל קלאסי כזה, מפא"י ההיסטורית. לכן אין ספק שיש אפליה, זה ברור. מה, תסתכל על השכונות הערביות ועל השכונות היהודיות, איפה גרים הערבים למטה והיהודים למעלה, ככל שהערבים עולים אז היהודים עולים עוד יותר, זה ברור. Ee, יחד עם זאת, אני חושב שמחיפה יכולה לבוא בשורה לכל הארץ. כלומר, עשינו כברת דרך וצריך להמשיך. אני אופטימי, זה יכול לקרות. אז תראה, היינו בחליסה, שזה מצב גרוע. אני כשנכנסתי לשם בפעם יכול. הראשונה כאורח, לא האמנתי שאני מסתכל על העיר חיפה במאה ה-21. זה, זה משהו, זה יוצר לך דיסוננס. מצד שני, הייתי בחיפה, בעיר התחתית, ואתה רואה ילדים וילדות, הם צעירים מאיתנו בהרבה שנים, מבריקים. דוברי ערבית, עברית, אנגלית ועוד שפה זרה, השכלה אקדמית, מדהימים, כאילו, אני קראתי להם הצפונים במובן, אתה יודע, ואמרתי לעצמי, רגע, אולי עליהם אנחנו צריכים להסתכל, כי אתה יודע, דיברו על הדור הזה... אתה הזקוף. מדבר על ערבים? כן. אני מדבר גם על חבר'ה היהודים הצעירים שיושבים איתם בבתי קפה, בברים, כל הרחוב הראשי וכאילו... אני מכיר את הקבוצות הללו ובתקופה מסוימת הייתי חלק מהקבוצה הזו, גם הצעירה בחיפה. הייתי חבר מועצת העיר בן 23. כן. אני חייתי את העיר ממש בכל רמה חבריי. בחיפה יש את אחוז המעמד ביניים הערבי הגבוה ביותר בכל הארץ. וחיפה, גם בגלל שהיא בירת הצפון, וגם בגלל ש-60% מהערבים גרים בצפון, וגם מי שלמד בתיכון והצטיין בכפר שלו בצפון, חלק גדול מהם עברו לחיפה. בשנים האחרונות מגיעים גם מהמשולש לחיפה. <חיפה> לצערי הרב, תופעת האלימות והפשיעה בקרב האזרחים הערבים כששומעים יריות בכפרים הערבים אז אישה אומרת לבן זוגה בוא נעבור לחיפה אנחנו כחיפאים נהנים מהתופעה הזו אבל בכפרים מפסידים ואני מעסיק את כל האזרחים הערבים אבל ברמה החיפאית למה מרוויחים? כי באים אלינו קבוצה של אנשים שהם משכילים שהם חותרים להיות מעמד ביניים שיש לו מה לתרום רבות לחברה ותסתכל על... אני מהבית שלי מסתכל על רמב״ם למשל, בית חולים. 31% מהרופאים הם ערבים. בית חולים בני ציון, רוטשילד, יש 15 מחלקות, 8 מחלקות, ראש המחלקה הוא ערבי. מסתכל אל הטכניון, 23% מהסטודנטים הם ערבים, 35% מהסטודנטיות בטכניון הן ערביות. מסתכל על אוניברסיטת חיפה, 43% מהסטודנטים הם ערבים. מסתכל למטה על ההייטק, קפצנו 13% בשבע השנים האחרונות. תשמע, רק היהודים באירופה יכולים להבין. מה את זאת המושגים אומר? של הגדילה הזו. כן, זה משהו מדהים. אבל אתה יודע, אני, אני אחרי שחייכת, ואני אוהב שאתה מחייך, אני חייב להגיד, כאילו, כשאנחנו מדברים ואתה מחייך, אני יודע שאנחנו במקום יותר טוב, אבל אני חייב לשאול את השאלה הבאה, מתוך המקום הזה, ואני מסכים איתך, תראה, עוד פעם, אני נדהמתי. אני, אני תל אביבי, אני רואה אותם בתל אביב, פתאום אני רואה בחיפה את החבר'ה הצעירים, ואני אומר, וואו, כאילו, איזה עוצמה, וגם ראיתי את העוצמות האלה באלת ראיתי את העוצמות בעיר התחתית אבל אני צריך להגיד לך, אחרי כל מה שאמרנו, במאי 2021 הייתה פה רעידת אדמה טקטונית, וגם אני וגם אתה דיברנו על זה, ואמרנו שנינו שאנחנו חוששים מזה, כי אנחנו הרי... אני חושש. מתנגדים לאלימות, אנחנו בעד פציפיזם, אנחנו בעד שלום, אנחנו בעד קיום. וכשאתה מסתכל על החבר'ה האלה ואתה אומר, בוא'נה, תראה איזה התקדמות עשינו, אבל החיכוך עדיין יושב שם. אני אומר שהתפתחויות סוציולוגיות זה לא רק לכיוון אחד. יש את התיאוריה של השאיפות המתעצמות. דווקא אנשים שמצליחים דורשים עוד יותר. אני אתן לך כמה דוגמאות. למשל, יום האדמה נעשה דווקא אחרי שיפור כלכלי בקרב האזרחים הערבים. אחרי 67' העולם נהיה בטוח בכלכלה הישראלית, השקיע במדינת ישראל, ענף הבנייה עלה אחרי 67', האזרחים הערבים היו מין קבלנים קטנים שגדלו אחרי 67', נהיה אצלם אנשים שעבדו אצלם, זה לא היה קודם. כלומר, אחרי התפתחות כלכלית מסוימת, יום האדמה 76', אוקטובר 2000, אחרי התפתחות הכלכלית השנייה בשנות ה-90'. אני אומר לך, לפי גם תיאוריות ה... מה זה הבן אדם? אני אגיד לך משהו על הבן אדם. אתה סע ברכבת מחיפה לתל אביב, אם תמצא רק מקום, אם לא תמצא מקום פנוי אתה תשב על הרצפה, אם תמצא אחד תלך לשבת שם, אם תמצא ארבע מקומות פנויים תלך רק לשם. למה? הבן אדם זה חלק מהטבע שהוא דורש עוד יותר ויותר. לאורך כל ההיסטוריה, אתה לא תרקע עכשיו רכב משנת 80' ותגיד אני נהנה, אבל כשהגיע האאודי בשנות ה-80' פה ארצה, מי שרכב אאודי בשנת 1980, נהיה הכי מבסוט. הכי מבסוט. עכשיו תגיד איפה המזגן? מה פתאום? אני לא... זהו הבן אדם, מבקש עוד יותר ויותר. וגם אני חושב שהוא משווה את עצמו לשני פרמטרים. אחד, הבן אדם ממול, כלומר היהודי פה, ושתיים ערכים אוניברסליים. אז אלה הם שני הממדים שהאזרח תמיד חותר להם, האזרח הערבי במדינה. לכן אני חושב, דווקא עם התפתחות של האוכלוסייה הערבית, היא תדרוש עוד יותר. תגיד, אני לא מקבל לחיות בפחות משוויון במולדת שלי. אני לא באתי למדינה, המדינה, המדינה באתי אליי, אני חלק אינטגרלי מה... מהמולדת הזו. לכן אני אומר לך שלא שיפור המצב הכלכלי הוא התשובה לנחת, נהפוך הוא, יכול להיות שדווקא זה יגרום לעוד שאיפה. אבל אני, אני רוצה לסמן עוד משהו. דווקא בגלל שדיברנו על היהודים באירופה, ואני מדגיש ומדגיש ומדגיש, ואין לי בעיה להדגיש אלף פעמים, שלגבי מה שקרה עם היהודים באירופה, באמת באמת בממדים שלו, אין אח ורע בהיסטוריה. אני בן אדם מציאותי מאוד, אבל אני לא אבל על מה שאמרתי קודם, אבל בממד מסוים, שהוא ללמוד לקח מהעבר. דווקא היהודים הצליחו באירופה, למה קרה להם את מה שקרה? אז אני רוצה להגיע למקום אחר. ולהגיד בחוסר, באווירה לא דמוקרטית, דווקא הצלחה של מיעוט תביא הסתה נגד המיעוט הזה. לא הכישלון של מיעוט, דווקא הצלחה באווירה לא דמוקרטית. אתה אומר שבעצם 2021 יכול להיות שמה שנוצר, או הרוח הזאת שנוצרת בחברה הישראלית, או העובדה שאנחנו לא חיים באמת ביחד, זה כתוצאה מההצלחה של המיעוט הערבי בישראל? לא, אני רוצה להסביר את התיאוריה הזו. אבא שלי עובד בניין, בן אדם פשוט, מגיע ליהודי בשכונת דניה, היהודי הבטוח בעצמו, בכסף שלו, בא לאבא שלי, קפה שחור, מה אתה רוצה ל... לא, לא. אבא שלי אומר לו, כן, רוצה את זה, אחרי זה הוא נותן לו בחשיש קצת עוד קצת כסף, הכל נחמד ויפה. הסלם מול הברק הזה, כן, הוא כן, נגמר. כן, נחמד ויפה, אוקיי. אבל, אבל כשבא עורך בן... של אבא שלי מתמודד מול הבן שלו. לרשות מחלקה בבית חולים, העירייה. זה אחרת לגמרי. לכן במצב לא דמוקרטי. אני אגיד לך דוגמה מפה, מהכנסת, המקום שלנו. למה חוק הלאום הגיע בשנת 2018? למה? בגלל שנהיינו חזקים. במה? בגלל שהקמנו את הרשימה המשותפת. למה ביבי הסית נגדנו יותר משרון, יותר משמיר, יותר מבגין, יותר מגולדה, יותר מאשכול, יותר משרת, יותר מביגון? למה? בגלל שנהיינו חזקים, בגלל שהצלחנו להדוף אותו ולמנוע ממנו להיות ראש ממשלה ויש לו את הרקע של שנות התשעים שהרכבנו ממשלה עם רבין והוא היה יו"ר האופוזיציה שהוא עבר על פרס ב-30 אלף קולות עוד קצת יכלנו להתגבר עליו, אם ברק קיבל 50-44 אחוז, ברק קיבל 56 אחוז, תוציא את האזרחים הערבים, ביבי היה ממשיך את דרכו בשנת 99, אז עם הקמת המשותפת ועם 13 ו-15 מנדטים, הסית נגדנו, כלומר הכוח שלנו, הכוח שלנו הביא שנהיה קבוצה מוסתת. האם זה אומר שאנחנו צריכים להיות חלשים? לא. לא. זה אומר שני דברים, גם להתחזק, אבל לא רק, גם להיות חלק מהמערכה למען הדמוקרטיה. כלומר, גם וגם למען אווירה דמוקרטית. אוקיי. Okay. תן לי לקחת אותך לכתפי גדולים, כי אנחנו צריכים לסיים באיזה משהו נחמד, כי דיברנו עליו ביחד. כמה זמן יש לנו? אתה יש לנו עוד איזה ארבע דקות, ואני אתן לך את הזמן, כי אני יודע שזה שני אנשים שאתה מאוד אוהב. זה שני אנשים שהם, אני יכול להגיד, כאילו, עבורי אחד מהם הוא... סימבול של חיפה, מבחינתי, סמי מיכאל, השני, עבורך הוא הסימבול של חיפה, אמיל חביב. ואני אגיד לך קטע, תראה, סמי הוא יליד בגדד בעיראק, שאני יליד בגדד בעיראק, הגיע לישראל, כתב... בעיראק שמו היה סלאח אל-מנס. סלאח, נכון, נכון, סלאח. כן. אני שמרתי על השם שלי, אני האני זבדה, זובידה, אבל אני האני. היי, אליף נ"י, בישראל היי אליף נ"י. הוא סלאח אל-מנסי סמי מיכאל. כן, סמי מיכאל. נכון. סמי כתב בערבית, כתב בעיתון איתיחד. נכון. דאג לשמור את השפה הערבית, נכון. בטח. אמיל היה חבר שלו, הם עבדו ביחד. אולי משהו בעניין הזה, אתה יודע, שני סופרים, פילוסופים, אנשי רוח, ענקים, בחיפה. זה הצומת שאנחנו צריכים לחפש. אתה מדבר על שני אנשים מאוד יקרים לליבי. סמי מיכאל, כשהגעתי לכנסת, אל הלכתי אליו, אמרת לו, זה הנאום הראשון שלי בכנסת, תוסיף לי עוד משהו שיפה ממך. אז הוסיף לי שתי שורות יפות שהשתמשתי בהן בנאום הפתיחה שלי בכנסת. וידעתי את זה, הנה, סיפור מצוין. <laughs> כן, כן, לא, ואני בקשר טוב גם עם אשתו רוחה, אני מדבר איתם כל הזמן. אני מאוד מאוד אוהב אותו, מאוד מעריך אותו. קראתי את ספריו כאן, חצוצרה בוואדי, ואני מאוד מעריך אותו. אמיל חביבי מבחינתי זה מעבר לכל דבר אחר. אני מאוד מושפע ממנו, מאוד. והוא מבחינתי זה... תשמע, זה בן אדם שהוא גם ברמה הספרותית, אבל גם ברמה הפוליטית. תסתכל על הסכם החלוקה. האם זה היה קל? לערבי, יליד בן המקום הזה, שיקום בשנת 47' ויגיד, צריך לקבל כן. את הסכם החלוקה? לא. תשמע, למה אני אומר שזה סיפור, גם סיפור טרגי? בשנת 88', אש"ף קיבלה את הסכם החלוקה במועצה הלאומית באלג'יר, 15' בנובמבר 88'. יסר ערפאת קיבל את הסכם החלוקה. מי היה שמח מספר אחד בכל העם הפלסטיני? אמין חביבי. למה? כי הוא כל הזמן, לא רק בגלל שהאשימו אותו שהוא קיבל את הסכם החלוקה, היה לו קשה לפגוש לפעמים אנשים במדינות סוציאליסטיות ערבים שאמרו, מה אתה קיבלת את הסכם החלוקה? למרות שהגוש הסוציאליסטי כולו קיבל את הסכם החלוקה. אבל גם ברמה הפנימית אצלו הוא תמיד שאל את עצמו. האם העמדה הזו הייתה אכן נכונה או לא? כשאש"ף קיבלה, אני קראתי את המנשט הראשי בעיתון אל-איתחאד, שהוא היה העורך שלו, שמתקפת השלום הפלסטינית, הפלסטינים ידעו את הדרך, מבחינתו זו הייתה הודעה היסטורית, שזה הבן אדם שהיה, הוא נולד בשנת 21, ב-47 היה בן 26. שהוא קיבל את העמדה האמיצה, ותסתכל היום העם הפלסטיני רוצה מדינה פלסטינית פלס... בגבולות 67 שזה כמעט 50 אחוז מהסכם החלוקה, כמעט 50 אחוז מהסכם החלוקה. אתה יודע כל העמדה איך מודדים אם היא נכונה או לא, זה הצדק במובן המוחלט אם יש דבר כזה, אבל זה גם המבחן ההיסטורי. במבחן ההיסטורי הלוואי שקיבלנו הסכם החלוקה. אז זה אמיל חביבי שהיה בן 26. אמיל חביבי מבחינתי הוא בן אדם שיש לו תפיסה פטריוטית עמוקה מאוד מאוד מאוד. אם תשאל אותי מי הבן אדם שאני אכן יש לי אוזן קשבת לו, אז התשובה היא אמיל חביבי. ואולי הוא בעצם מסמן לנו את היכולת לחיות ביחד. בוודאי. חבר הכנסת איימן עודה, תודה רבה לך שהצטרפתם. שוכרן, האני. תודה רבה, שוכרן. ואני אגיד לכם, כל מוצאי שבת, גם במוצאי שבת הבאה, חמישה פרקים יש לנו, נותרו שלושה. עיר אחת שני עמים, כולנו תקווה, עיר אחת עם אחד. לילה טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם <עילה> אלינו, שבוע טוב.